לפני כחודש עברתי התקף לב. אחרי בית החולים הגעתי ישר הנה ללב הזהב, המרכז לבריאות, החלמה ושיקום הלב. וקצת הפתעות באמצע הדרך, זמן היית מלך, לאן פחו הציביר. המקום הזה הוקם לפני כ-10 שנים. עבדתי במקום הזה כאח שכיר, ולפני כ-5 שנים אז הייתה לנו הזדמנות לרכוש אותו, ואני לקחתי לעצמי פרויקט מאוד גדול שכדוגמתו במדינת ישראל אולי יש אחד, שהוא גם משלב גם הבראה והחלמה, גם מניעה ושיקום, וגם חינוך לאורח חיים בריאות. אהיה חזק, אל תישבר, אל תיתן לעצמות בך לפגוע. אהיה חזק ותתגבר. אני שמח שאני חי מחדש. קודם לא נשמתי נכון ולא ידעתי. הייתה לי מועקה ולא ידעתי. והייתי צועק, עכשיו אני צועד ועושה פעילות גופנית, ואני גם עובד עבודה פיזית. ואני מרגיש טוב, מה שנקרא, עם יד על הדופק כל הזמן. קשה לראות, אך לפעמים. מובן, אני לא ספרתי את זה, אנחנו לא עשינו סטטיסטיקה כזאת, אבל ידוע בכל העולם שהמחלת הלב של עורקים כליליים של הלב זה עורק מספר אחד בעולם. בגלל זה אנחנו קיימים פה, כדי למנוע את ההתפתחות של המחלה הזאת, כי מחלה ממש תופסת את כל הגוף וכל מיני דברים, להוריד במשקל, להתחיל ללכת כל יום כמו שאנחנו ממליצים. לא אנחנו ממליצים, מומלץ בכל העולם 30 דקות לפחות 6 פעמים בשבוע. זה דבר נפלא. אני בא לכאן אחרי 4 צנתורים, באתי להתעמלות שיקומית שלא ידעתי מה זה. לא ידעתי, אני יודע מה זה התעמלות רגילה, והתעמלתי בחיים שלי, אבל ההתעמלות השיקומית הזאת שאני בא כבר כ-5 פעמים, היא מדהימה אותי מהתחושה שאני מרגיש אחרי כל שיעור. הגילאים העיקריים הם בעיקר גיל המעבר, 50 פלוס, כאשר יש גם צעירים וגם קצת יותר מבוגרים. האחוז של הגברים הוא יותר גדול. הרגשתי שיש לי חוסר בנשימה, אז הלכתי לבדיקה ומיד לניתוח. איך מתמודדים? זה קשה, אבל ברוך השם עברנו את זה. כרגע זה יותר ההתמודדות, השיקום שלו. לאט לאט, רק סבלנות. אהיה חזק, אל תישבר, אל תיתן לעצמות בך לפגוע. אהיה חזק ותתגבר, הכל תלוי בך חבר. אהיה חזק, אל תישבר, אל תיתן לעצמות בך לפגוע. אהיה חזק ותתגבר.